ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. איך אפשר לעשות כזה דבר? איך אפשר להביא כביכול את הקדוש ברוך הוא כאן, לעולם הזה, להשרות את שכינתו בתוך המשכן, בתוך המקדש? איך זה קורה? ובכן, לפני ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, יש ציווי נוסף בהתחלת הפרשה. ויקחו לי תרומה, ויקחו לי תרומה ועשו לי מקדש. בשביל מה מביאים את התרומה? אפשר לחשוב שהתרומה, זהב, הכסף ונחושת, זה רק אמצעי, כדי שיהיו חומרים לעשות את המשכן. אבל בעומק, מה שמאפשר לעשות את המשכן, להוריד את השכינה למטה, זה התנועה הקודמת של ויקחו לי תרומה. מה זה אומר? יש שתי תנועות שכתובות בנביא, במעשה מרכבה. רצו ושוב. מה זה רצו ושוב? רצו זה ריצה כלפי מעלה. הנשמה רצה, משתוקקת אל הקדוש ברוך הוא. עולה, עולה, למעלה, למעלה. מתעיינת כביכול. שואפת אל העין, אל הקדוש ברוך הוא עצמו. ויש תנועה של שוב, חוזרים למציאות של העולם הזה. עכשיו התרומה, תרומה מלשון להרים. כל מרים תרומת כסף ונחושת. התרומה מבטאת את ההשתוקקות של הלב. כל נדיב ליבו. הלב משתוקק למעלה. זו תנועה של רצו כלפי הקדוש ברוך הוא. ואז מכוח הרצו הזה, העוצמה של הרצו, אחר כך הופכת את הכיוון, ואחר כך יש לנו שוב. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. את כל העוצמה של הרצו להשם, הופכים אחר כך לשוב, להשכין את השכינה למטה. זה גם הסוד של המילה הקטנה לי. ויקחו לי תרומה ועשו לי מקדש. לי זה חיבור של למד ויוד. מסביר רבי נחמן מברסלב, למד זה התלמיד, הלומד, שמשתוקק כלפי מעלה, או הלב שעולה כלפי מעלה. ויוד זה הרב שמוריד את חוכמתו למטה אל התלמיד. החיבור של הלמד המשתוקקת למעלה, ושל היוד, הטיפה שיורדת מלמעלה, זה החיבור שבסוף מאפשר לעשות, ועשו לי מקדש. הרצו והשוב של הנשמה ביחד משכין את הקדוש ברוך הוא במשכן, במקדש ובתוכנו ממש.